אני כל המלחמה, פלשבק, כל המלחמה כתבתי כתבות ליום יום, עיתון הערב של הארץ. על כל הקרבות, הפעולות, על ההוואי, עשרות, שאחר כך, אחרי המלחמה, קיבצתי אותם לספר שנקרא בשדות פלשת והפך לבסטסלר הכי גדול של אז, ואני חושב שעד היום פר קפיטה לנפש הוא עדיין הבסטסלר מספר 1. אבל מדי פעם אני גם כתבתי לא על ההוואי שלנו ולא לקרבות, כי מחשבות שעברו לי בראש, מחשבות פוליטיות, ואת אלה בנימין תמוז, שהוא היה עורך המשנה של היום יום והוא היה העורך שלי, אמר זה תם די רציני בשביל יום יום, והביא אותי להארץ וזה פורסם בארץ. 4-5 כתבות. 4-5 כתבות. עכשיו, אני כבר סיפרתי, אני חושב, במאבק ועל הרעיונות שלי לפני המלחמה, על תנועה לאומית חדשה שתהיה יהודית ערבית, או ערבית יהודית, ותקים מדינה בארץ, לא דו-לאומית, אלא חד-לאומית של שני עמים. נגיד כמו אמריקה, שהתאחדה מהרבה לאומים. במהלך המלחמה, ראיתי מה שראיתי, ועשיתי מה שעשיתי, והגעתי למסקנה שזהו, הפרק הזה תם, אין לו כל אפשרות. אבל יש שני עמים, ראיתי את שני העמים, והגעתי למסקנה שכל אחת משני העמים זקוק למדינה משלו. וכשיצאתי מהמלחמה, זאת הייתה השקפתי. ואת זאת במהלך המלחמה, באותם המאמרים שכתבתי להארץ, התחלתי לפתח את הרעיון הזה, ואמרתי, במהלך של מלחמה צריכים לחשוב על אחרי המלחמה. על השלום שרוצים, מפני שהרעיון של השלום שרוצים משפיע על מהלכי המלחמה. זה לא רעיון שלי, זה רעיון זה נוסח על ידי פרשן בריטי מאוד מאוד חשוב, בשם באזל לידל הארט, שאותו קראתי באדיקות במלחמת העולם השנייה, ועיכלתי את הרעיונות שלו, וכתבתי באותם המאמרים מה אנחנו רוצים, איך תסתיים המלחמה. המלחמה צריכה להסתיים בזה שנעשה שלום עם העולם הערבי, שנשתלב בעולם הערבי, שנהיה מדינה בתוך המרחב הזה שהוא מורכב ממדינות ערביות. צריכה לקום מדינה ערבית, פלסטין, עוד לא אמרנו פלסטינית, ערבית, וצנהל את המלחמה כך שזה יהיה המצב כשגומרים אותה. טוב, כמובן שזה לא הורע שום הד, אבל זה פורסם. וכשהייתי בגבעת ברנר בהבראה, באותה תקופה גם בחרתי לכנסת הראשונה. בחרתי מפ"ם, כמו כולם, בצבא. והצבא בחר מפ"ם. ומפ"ם שכלל אחדות העבודה והשומר הצעיר.